שלום לכל הצופים היקרים שלי, אני רוצה לעשות עכשיו איזשהו ניסוי ואני מקווה שתצפו בסרטון הזה עד הסוף, כי אני קיבלתי כאן עכשיו עדכון בערוץ שלי לגבי הסרטון הזה שעשיתי. אם אתם זוכרים, עשיתי סרטון האם מדינת ישראל התחילה לחסום אתרי ביטקוין, ואחד העוקבים שלי, חבר כאן מהעוקבים, נתן לי פתרון בעצם איך אפשר לעקוף את הבעיה הזו ולפתוח לנו גישה לכל האתרי ביטקוין. אז בואו נראה איך עושים את זה מבחינה טכנית. עכשיו, אני איש מחשבים, רשתות ואבטחת מידע במקצועי, אז טוב, לא עליתי על זה, הוא נתן רעיון, מגיע לו את הקרדיט, ובואו נראה אם באמת אני מצליח להיכנס לאתר של freebitcoin.in ולמשוך את הכסף שלי שיש לי שם וגם להמשיך לעבוד איתו. אז בואו נראה אם הפתרון הזה באמת עובד. אז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לשנות בכרטיס רשת שלכם במחשב את הכתובת DNS לגוגל, לכתובת של שרת ה-DNS של גוגל, ובואו נראה איך עושים את זה. יש פה למטה, כמו שאתם רואים, את הטלוויזיה הזו, את הרשת. קליק ימני, Open Network and Internet Connection, ובואו נראה, ניגש אתרנט, זה אומר הכרטיסי רשת שלנו במחשב. בואו ניגש לכרטיסי רשת שלנו, ובעיקרון אני מאמין שכולכם עובדים עם ראוטר בבית, וגם אני כאן עובד בראוטר, יש לנו מחשבים ולפטופים ואייפדים וסלולר, טלפונים חכמים, אז כולנו עובדים מול ראוטר. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ננסה לשנות את הכתובת DNS של, אני לא רוצה להיכנס למה זה DNS, כי זה לא רוצה לעשות את זה סרטון טכני. אני הולך, אתם רואים Connected, הכרטיס רשת שמחובר לאינטרנט, לראוטר, מראה לי Connected. אני עושה קליק, אני לוחץ פה Change Adapter Options, מה שאני אעשה, אני פה עושה, אני רואה כאן, שוב, את הכרטיס המחובר שלי, אתם רואים שכולם מנותקים, זה מחובר, קליק ימני Properties, ובואו נראה הפתרון הזה עובד, חברים. אני ניגש ל-TCP/IP, לפרוטוקול, לזה, אני אגש לזה, ונשנה פה את ה-DNSים. אתם מעבירים פשוט פה את הנקודה ל-use the following DNS server, address 8.8.8.8, זה הכל. אם אני מבין נכון, close. האתר הוא חסום, כן? שלא יהיה פה עניינים, הוא חסום על ידי על ידי רשות התקשוב הממשלתית, אבל בואו נראה אם זה פתח לי את החסימה. אז אני הולך לאתר הזה, ווואלה, יש לי גישה לאתר. יש לי גישה לאתר, אז סבבה, תודה על הפתרון. ואני אכנס לאתר ואני יכול למשוך את הכסף שלי. סליחה, לוגין, אני צריך לעשות לוגין. בואו, אני אכניס את ה-2FA שלי, את מאמת החשבון, אני אכניס את מאמת החשבון שלי לאתר הזה, וכן, כדי שאף אחד לא יוכל לגנוב לי את המטבעות. וסתם מעניין אותי גם לראות כמה כסף יש לי שם באתר הזה. אז אני מכניס את המאמת של גוגל, את ה-2FA Authenticator, ווואלה, נכנס ועובד. זה מה שאתם צריכים לעשות. אני אשים לו אתר מגניב, לוחץ רול, זה מה שאתם צריכים לעשות פעם בשעה, ראיתם? ללחוץ על הרול פעם בשעה, ואתם יכולים לאסוף בחינם ביטקוינים. אני אשאר לכם גם קישור ותסמנו את זה פליי סאונד, כדי שזה ייתן לכם התראות כל שעה, שאתם יכולים לקבל את הביטקוינים פה, את החלקי ביטקוין הקטנים האלה כל שעה, ואם אתם מתמידים אתם יכולים גם להוציא פה פרסים יותר גדולים של ביטקוין באתר הזה, ואני אשאיר לכם קישור למטה, ובואו נראה כמה הסכום שיש פה, שאני אדע איך
כמה זה שווה בביטקוין. אז בואו נראה, בואו נעתיק. אני אעתיק את זה. בואו נראה כמה אני יכול למשוך מפה בכלל. כמה זה שווה כאילו? $100. יש לי פה $100 שאני יכול למשוך את זה. שער הביטקוין היום הוא 18,789, זה קצת ירד כי זה היה מעל $9,000. אז תודה למי שנתן לי את הפתרון, וכל הקרדיט מגיע לו. הקישור לאתר הזה נמצא מתחת, הקישור לאתר שאפשר למשוך בו ביטקוין בחינם נמצא מתחת לסרטון. ועוד דרך שאתם יכולים לעשות פה כסף באתר הזה, זה לצרף אנשים. הקישור שלכם נמצא פה, ואז אתם תקבלו נדמה לי 50%, כן. אם אני מבין נכון, אתם מקבלים 50% ממה שהמצורף שלכם כל פעם מקליק כל שעה, שהוא לוקח את הפרסים האלה בחינם. אז זה הקישור שאתם יכולים להשתמש בו. אני אשאיר את הקישור הזה מתחת לסרטון. אני אשמח אם תצטרפו דרכי, ותודה שוב שצפיתם בסרטון. נתראה בסרטון הבא.